משחק הבא. משחקים תמר ויואב. שב, יהודה. איזה? כתב שלא אוהב לסקר, מראיין מישהו אחר. עכשיו אתה הכתב. והיא קיבלה דמות? לא, אתה פשוט כתב שלא אוהב לראיין. על מה היא מראיין? מה שבא לך. או שפטרוזיליה, מחירים עלו או ירדו. שלום, אנחנו, אני יורם שבתאי, אנחנו כאן בסופר המקומי. שלום לך, איך קוראים לה? תמר. שלום תמר, אנחנו, יש שמועות רבות על מחיר של ראש פטרוזיליה. השאלה היא, האם המחיר עלה, האם המחיר ירד, האם המחיר נמאס לי מהחיים שלי, תמר? תקשיב, זה מסובך, לפעמים הוא עולה, לפעמים הוא יורד, לפעמים... מה המצב שלו כרגע מבחינה הכלכלית? דרך אגב, כתבה ערך. כתבה חסרת איכות וזבלית לגמרי. יהודה ויואב אותו דבר. יהודה, אתה תלמיד שאתה פוגש. הוא תלמיד, אוקיי. שהכשיל אותך בשנת הלימודים, אתה בדיוק השתחררת מהצבא ואתה הולך עם נשק כזה. רמז, היה מספר לך שכשחשבון איתך רציני, אתה מורה לדקדוק. אתה זוכר שפעם רצת אחריי בפרוזדור, ואחרי זה בכל בית ספר דגניה, בטירת כרמל. כן. לא הספיק הריצה הזאת שלך, אלא גם תפסת אותי וריסקת אותי במכות? לא, אני לא ממש זוכר דבר כזה. אני זוכר את זה להפך האמת, שאתה רדפת אחריי ואתה הרבצת לי, אחרי שאני נתתי לך ציון שלילי במבחן. זאת גם הסיבה שסולקת. רצי תירוץ, אני מחפש אותך כמו לחם שחור. באמת, משום ש... למה אתה מחפש לחם שחור? אני כן אוהב לחם. אבל צריך לחשוב מה עשית לי. הכנסת לי כל מיני כאלה בראש, נשארתי נכה 30%. 30%, אני מתחיל אותם בלשכה. אתה נכשלת כל כך הרבה מבחנים שאין לך מה להתכונן. קודם כל לא הסתכלת עליי בעיניים. לא היה לך את התרבות, לא היה איזה ריתוק שמצאתי נכון. אני מודה שלא כל כך... סתם דוגמה! רגע, מורה! אני אומר לך, סתם דוגמה בהיסטוריה. איך השתוללת ככה? והתחלת לדבר על תאריכים, לא הבנתי כלום. אתה יודע כמה גשים הם חייו של מורה, כמה משלמים לי כל המקצועות שאני מלמד, אתה יודע איזה קשים החיים האלה? יפה, אוקיי, משחק הבא, שלושתכם משחקים. כל אחד שאני שורק בתורו, קופץ למרכז לבמה. מה סוכן שב"כ, איש שב"כ שפיטרו אותו, לא אומר במסיבות משפחתיות. סורג'ון, אתה ראשון. טוב, נו, לא נורא, התפטרתי, אני יכולה לחזור לחיים אחרים. הסלט הזה נראה קצת חשוד. יפה. יואב. אתה מארח. אוקיי, נא להקיש בדלת, מסיבת הקוקטייל, טקסיס ודברית, צ'רלי וביטון גם לכם. מי שם? אני. עוד פעם, תנו לה טיימינג. תמרי. היי, מה קורה? מה את עושה בשני עם האחרונה? ככה. ואז הקרקס לא נפגש לנו כאן. יהודה! את יכולה לעמוד פה אישה שאני רוצה לדבר איתך ככה פרונטלי. את הכרת את יצחק אבינו? כן. עם עקדת יצחק, ואחרי זה הוא... יהודה, קוראים לי יואב. מה? קוראים לי יואב. יצחק אבינו.
לא, אני די כבר אחי, יש לי גם תעודת זהות, רגע. אוקיי. אתה חושב שאתה איתך תבין. אוקיי, אני אשחק גם. תביאו לי כל אחד שניים שלושה פתקים. אוקיי, המשחק הבא, אנחנו נפגשים ברחוב, אנחנו מנהלים דיאלוג, כשאני שורק, צריך פשוט להגיד משפט לפי אחד המשפטים. כל פעם תשלפו... לא, זה לא שאתה שורק, זה כאילו, אנחנו שורקים שמתאים לנו. אה, שמתאים? באמצע המשפט. רגע, אבל למה נתת לך? מה? למה נתת לך? אתה לא אמור, לא, אל תקרא. לא אמור לנו כיס? רק בזמן... סתם, אני פשוט גרד אותי בכיס. בזמן שאתה, בזמן השיחה, אתה אומר, אני זוכר, אז רגע, נגיד באמצע השיחה, נגיד אנחנו מקבלים סצנה, אני באפי ואתה ערפד שלהם בצד, אז אני אומר, עצור ערפד, או שאגיד את קללת המוות שלימד אותי אבא שלי, רוצה לדעת למה? כי אני צייד את הערפדים ואני צריכה להראות את הצוד הערפדים. ברגע שאתה מרגיש את הקטע, ברגע שאתה מרגיש את הקטע, אתה מוציא פתק, אתה אומר משפט, נגיד, תמר, שמעתי שכאילו סיימת כיתה י' א' כהשתיימות, ואז אתה אומר... כן, אני חייב להגיד לך פתק, ואז אתה אומר... אני... שי, אחרי אחד מחציצים. יאללה. מוכנים? אוקיי. רגע, מה... יואב, תשמע, ומה הסצנה? הסרט מחר שקבענו, לא נלך אליו. למה? רגע, אבל אתה אמור להשתתף? עזוב. אני חושב שזה קרוב. לא, אל תשתתף. תן לנו סצנה, אתה מנחה. מותר למנחה להשתתף. לא נכון. המנחה גם משתתף. המנחה משתתף בסוף בקטע כזה מסוים. בזה? לא. זה משהו במקור לשניים. תן לעבור לפרסומות. טוב, אוקיי. תן לנו סצנה לשלושתנו. לא, אתה יודע מה קרה עכשיו? רוצה לדעת למה? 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 מה זה כתוב בהם? ואז אתה מתחיל בעצם שיחה, ואז בעצם... אז לא. אם אני לא משחק, אז כשאני שורק. לא, לא כשאתה שורק. כשאנחנו מרגישים את הרגע. כאילו... טוב. אני אף פעם לא אשכח את הרגע הזה, תן לי פתק אחד? יש לי לך מלא. לא, תן לי אחד שאני לא אשתמש בו. אוקיי. אנחנו נהיה באותה סצנה. כנס הפילוסופיה השנתי, מבר רפאלי למרטין בובר, היח. אז ברוכים הבאים חברים לכנס הפילוסופיה השנתי, מאוד התגעגעתי לכם. אז על מה אתם רוצים? על מה אתם רוצים שנתחיל? מה, אתה שואל אותי? תשאל אותה, היא יותר ככה בקיאה בנושאים, אני חושבת. אני לא יודעת, מה דעתכם שנדבר על... על טרקטורים. טרקטורים. טרקטורים, שופט. אתה יודע מה זה טרקטור? זה מין חייל, אני אלוהה את זה כמו דינוזאור. אתה יודע מה? אבל מה אתה יודע להגן את יודה? מה שייך לכם? מה שייך? אתה יודע מה שייך? אתה יודע שטרקטורים... אני חייב להגיד משהו להפריע לך. אוקיי. ואני רוצה לתקן את עצמי, פה, טרקטור, כשיש לנו כנס, הוא בא ו... טרקטור יצור הרג הרסני. אתה יודע מה אבא שלי אמר על טרקטורים? מה הוא אמר על טרקטורים? אבא שלי, כשהייתי קטן, היה אומר לי על טרקטורים. מה הוא אמר על טרקטור? זה הגיוני שהוא יטוס כל כך קרוב. וזה ממש מוזר, אבא שלי לא ידע שלטרקטורים אין כנפיים. אולי הוא שתה רדבול. אתה יודע מה? אולי... חושק. רגע, רדבול, נושא מעניין. כן. רדבול באמת נותן לך כנפיים? או ששמה זאת הסתם מגדה? מה זה רדבול? מה זה רדבול? רדבול הוא משקה נוסף שמקנה לך יכולות זו הקופסה מופעה. אני זוכרת שפעם אני... פעם אחותי סיפרה לי, אמרה לי משהו מאוד מאוד חכם בזמן שיש את אותה רדבול. מה זה היה, תמר? את כולנו במחה. מה זה היה, תמר? אז תסכים איתי. יש לי משהו. מה היא אמרה לך? אני בקושי שותה מים, אומר, מדברת על רדבול. מה אמר לך? גלית בחבילה של וולבו אולי. מה זה זמן ששתה רדבול? אתה יודע מה? איזה משקה משקר? היא פשוט כנראה אוהבת גלידה ונשמות בו. בר רפאל, יש לך חושבים אותה לאחת אנשים איפה בעולם? יכול להיות. פיצוצי.
אני רוצה להגיד לך משהו בקשר לאיך, משהו שהזכיר לי בחיי, הנה עכשיו אני אקרא לכם. של מי השומה הזאת קיבלה, מה זה יעד? אני גם לא קורא את הכתב שלי, אתה מבין אותי? קיבלה אחוז צפייה אחד. כן, וזאת היא שומה? כן. שומה זה פלולה. של מי השומה הזאת זה השם של התוכנית שלנו, טוב. יש לנו תוכנית? חשבתי שזה כנס. זה כנס. אנחנו לא. מה זה קשור לטרקטור ולא יודע מה? כנס פילוסופיה. פילוסופיה קשורה להכל. אתם מדברים על כל מיני קשקושים כאילו. זה בדיוק מה שאתה נרשמת אליו. זה בסדר גמור, אז תסבירו לי ככה, מאיפה אני יודע מה אתם מדברים. אבל מה זה שומה? אני אקרא לך את האלון שלנו. בבקשה. כנס פילוסופיה שנתי. בר רפאלי גיסתו. זה מה שהיה ב-1950, אבל זה מהרי השנים. וואו, זה דבר שמשגע, משהו שממש גלידה וחבילה של מלבור לייט. עכשיו הזכרת על זה? מה זאת אומרת? זה היה בשיחה לפני חצי שעה. מה זה חשוב הזמן? מה זה חשוב הזמן? משפט מאוד חכם. בא לי לאכול גלידה ואחרי זה לעשן בכיף על קורסה מלבור לייט. ולשתות אחת הסיגמי רדבול? ולהסתכל על בר רפאל. אני, כשאני יושב לי בקורסה, אחרי קופסה טובה של גלידה וחפיסה של רדבול ופחית של סיגריות, בוא נה, אתה סובב לך את המין. אתה עושה צעד. אני אוהב לשבת בספה ולהגיד, איזה יום עבר עליי. זה גיוני שהוא טס כל כך קרוב. מה שאתה מדגג לי? זה נזכר במשפט של אבא שלי. אבל נקרא שלוש נקודות, כרגע משהו שלא קיים. אני אתייחס לשלוש נקודות ולא לשם גנרש. אני אחפש זה בבא ויקיפדיה, אני לא נמצא. שאתם מוזר, רובם קיבלו כלב. ויקיפדיה, זה בא. אני מעשן. ויקיפדיה זה מקור לא אמין. אומנם לא ייצרו אותך דרך הגב, אלא דרך הבטן. את תסתובבי מהם. גם לא בדיוק דרך הבטן. כי זה לא הוגן לתת את הגב כל הזמן ולראות את המשמנים שלה. אני צודק או לא? מה? למה אנו פה? אני לא יודע מה אני עושה פה. אני יודע מה אני עושה פה. אך ירב ירב. אך ירווה. אני מבזבזים על פילוסופיה. למרות ש... לי... אין יותר פתקים, אח שלי. רגע, אז כמה... לא, תשנוררו לי כמה, יוצא לי כל הזמן הגלידה מהמטור. לא, השתמשת בפתק זרוק אותו. אפשר? כן. אחרי זה אני אנסה. בדיוק, האנטיתזה שלי, אני מש...
אתה מעשן מתי? אני? בשירותים. אתה מעשן בוויקיפדיה? בוא תקשיב, בוא תקשיב. אני אחד, ואני אומר את זה אמת, מולכם. אני אחד ששונא סיגריות. זה בדיוק ההפך ממה שאתם חושבים שמה שאמרתי. זאת אומרת, בוא נסביר את עצמי. אני אסביר את עצמי, היום יצאו הסיגריות האלה, הפלפלים האלה, ועשויים מי, לא יודע מאיזה קווץ'. סתם, אתם משגעים את זה. אתה יודע מה ראיתי שכתוב על הקופסה של זה? מה כתוב על הקופסה של זה? על הקופסה כתוב... שולה, אחותו של שמעון. גנוב! כל הסיגריות גנובות משולה. מה? את יודעת מה? מתי שראיתי חבילת סיגריות לא היה כתוב את זה, היה כתוב משהו אחר לגמרי. אנחנו צוחקים, אני בוחד את מה היה כתוב על הקופסה של תמר. אם אתם יודעים מה, אני חייב לספר לכם משהו, אתם ילדים. רגע, רגע, רגע. תמש במשפטים, כולם, רינה וגילה, אח אימתי. מה? זה מה שהיה כתוב? זה קטע ספרותי? כן. רינה וגילה, אח אימתי? גילה, שמילה, דיברנו על סיגר וזה... דיברנו על שולה! שולה, עזוב, שולה זאת סוליקה, אגב. סוליקה. אתה סוליקה? סוליקה. סיפור, השכנה שלי. יפה 90. אבל יש נוסחים של בחורה בת 12. אני אומר... כלומר, מטומטמת. אני לא יודע, לא אמרתי את זה. אוקיי, יפה מאוד. נקודות לסיום. יואב, מינוס 100. סורדון, מינוס 10. תמר, שתי נקודות, את זוכה להגיד את כל השמות של המשתתפים מהסוף להתחלה בתאילנדי אקיטודי. אוקיי, בספרדית. אני אוקיי, תודה רבה.